טוטו, אירוביקל מוכנים. אנחנו נתחיל עכשיו בתנועה עם האירוביקל. אירוביקל, כן, להתחיל לזוז. עוד לא להעיר טוב. דנה, רגע, בואו נראה את דנה, הופה! כן, המדריכה של אירוביקל. כן, דנה זכתה רק לפני יומיים באליפות הארץ באירובי, והיא מוסיפה לנו איזה תנועה אחת או שתיים. איזה שרירים דנה, איזה עוצמה דנה. שתיים. תודה רבה, דנה, תודה רבה, אירוביקל. יפה מאוד, אני מאוד מעריך את זה. תסתכלו, הנה תום עם קסדה, אור עם קסדה, שיר עם שיר, סליחה, כל הכבוד, יכולים לנסוע, תודה רבה. יופי, ממש נהדר.